ישראל. תודה רבה. אני באמת שמח להיות פה, ומודה לנשיא, לפרופסור בש, ולדיקן דאז אמנון אמיר, שעזרו לי לבוא. זה בצורה החלטית ומהירה. נפגשנו ביום שני, והנשיא גמר את זה ביום חמישי. זה יכול להיכנס לגינס בוק אוף רקורדס. אוקיי, אז אני אדבר על המסגרת הכללית של הלוגיקה ואיפה אנחנו יושבים במחקר הזה שאנחנו עושים. ואחרי זה הרב מיכאל אברהם ימשיך. אז ההיסטוריה של הלוגיקה, כפי ששמענו קודם, המאה הרביעית לפני הספירה, אריסטו התחיל עם ספר הלוגיקה שלו. מה שמעניין שם, הוא רצה לכתוב את הספרים האחרים, אבל ראה שכדי לבצע את זה, צריך קודם לכתוב את הלוגיקה. וככה זה התחיל, והנה עוד כמה תאריכים. בגיל 16 הרמב״ם כתב את מילות ההיגיון. גם הוא החליט, כדי להתחיל במפעל שלו, אז צריך ספר לוגיקה. במאה ה-13 היה פטרוס היספנוס, פיטר הספרדי, הוא כתב ספר לוגיקה שהשתמשו בו עד המאה ה-17, שזה היה ספר הלימוד הסטנדרטי, כן? אני ניסיתי לעבוד עליו, מצאנו עתק בספרייה הבריטיש לייברי, אבל לא הצלחתי להבין אותו. בתחילת המאה ה-18 הייתה בעיה שהתלמידים בישיבות לא הצליחו להתגבר על צורת השיקולים שבתלמוד, אז הוא כתב דרך התמונות בספר ההיגיון, שאלה ממש ספרי לוגיקה איך על כל העקרונות. וגם זה מעניין לקרוא. תחילת הלוגיקה המתמטית זה היה במאה ה-19. וכשהתחילו להפעיל את עקרונות הלוגיקה למתמטיקה, והלוגיקה המתמטית של היום, כפי שהיא התפתחה מאז עד שנות ה-40, שנות ה-30, וזה גם כן עכשיו ממשיך. והלוגיקה היישומית, השימושים של הלוגיקה לבינה מלאכותית וכן הלאה, כל הדברים האלה התחילו לקראת החצי השני של המאה ה-20. למעשה, הצורה שהשתמשו בלוגיקה מאריסטו עד הלוגיקה המתמטית, זה היה להסתכל בלוגיקה איך שהיא עובדת על בני אדם. ופה, אני כתבתי מאמר, זה הייתה סטייה מהלוגיקה ההיסטורית, ורק כשהמחשבים עלו והתחילו לנסות למדל את הבן אדם ומה שהוא עושה, חזרו לשיטת העבודה הקודמת, לקו הקודם, שזה הלוגיקה של האדם. אוקיי. עכשיו, הלוגיקה התורה היא נראית ככה, יש להם ארבע אזורים עיקריים, תורת הקבוצות, תורת ההוכחה, תורת הרקורסיה ותורת המודלים, והאנשים שעובדים בשטחים האלה הם מאוד שמרנים ומסתכלים על הלוגיקאים האחרים, על הלוגיקה היישומית מלמעלה למטה. הנה כמה דוגמאות של מה שהם עושים, כן? אקסיומטיקה למשל של הגיאומטריה, משפטי גדל, אנליזה לא סטנדרטית, תוצאות באנליזה בעזרת הלוגיקה, והם עושים את מה שעושים ומסתכלים עלינו קצת מלמעלה למטה. אוקיי, אז הנה הלוגיקה השימושית, יש לה מקום מיוחד שהיא נכנסת לכל השטחים האלה שאתם רואים. כן? ולא רק זה, זה לא, אלה האנשים שעובדים כאן או כאן או כאן, אלה קבוצות של אנשים שונות, שלא מכירות אחד את השני. וכשאני התחלתי לעבוד בלוגיקה לפני 40 שנה או יותר, הסתכלתי במה שקורה ואמרתי שיש פה
קשר אורגני בין כל הדברים האלה. והדוגמה שאני נותן לסטודנטים, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זה אני אומר, היה לו גוש כזה של לוגיקה, והוא פיזר. והתפקיד שלי זה לחפש מה קרה עם כל החתיכות האלה, אולי אני אמצא איזו חתיכה גדולה באיזה מקום, ומזה אפשר לבנות חזרה את הגוש הראשוני. אז הנה, לוגיקה יישומית במדעי המחשב, אני אראה לכם איך שזה נראה, כן? אז גם פה יש שימושים לכל מיני שטחים, ושוב, קבוצות של אנשים שעובדים, כל אחד בשטח שלו, ולא מכיר את בדיוק מה שאני עושה. והעניין הוא שהם קשורים. יש בעיות במדעי המחשב התיאורטיים, שכבר פתרו אותם, ואילו אנשים שעובדים באג'נטס, לא יודעים על זה, אז הם עובדים על זה מחדש. כן? אבל מי שעוסק בכל, אז הוא יכול לראות, ואני גם ניסיתי, עשיתי איזה, אני יודע, 50 אנציקלופדיות וכל מיני ספרים, כדי שהם יראו שזה אותו דבר, לזרז את התהליך הטבעי. אוקיי? אז זה מראה לכם איפה אנחנו יושבים במה שאנחנו עושים. אוקיי. עכשיו אני אתן לכם דוגמה של צורת העבודה. כן? וזה היה פה בבר אילן לפני 30 שנה. הייתה איזו פגישה, אני לא הייתי שם, היה הרקטור, וראש המחלקה לאנגלית גם היו שם. והשאלה שמישהו העלה זה, מה הייתה השפה שדיברו בגן עדן? הנה למשל זה כתוב בתנ״ך, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ באוכל. כן? אז באיזה שפה הוא אמר את זה? אז הרקטור אמר, זה בעברית, כמובן. ואז ראש המחלקה לאנגלית, כי הוא פרופסור מפורסם דאז, ויש לו גם שני בנים שהם פרופסורים מאוד מפורסמים, אז הוא אמר, זה לא יכול להיות ככה, משהו לא בסדר, כי לעברית אין כושר הבאה כל כך רציני. למה? הנה, תראו פה. אפשר להגיד בעברית, When John arrives, Mary will be cooking. זה אומר, כשהוא מגיע, אז היא תהיה באמצע הבישול. כן? וזה ה-future. ויש באנגלית, יש past perfect, future perfect, כל מיני קונסטרוקציות שמתארות distributions בזמן. כן? והם הולכים לרוסית, אז יש aspects, ועוד יותר מסובך, וצרפתית עוד יותר מסובך, גרמנית עוד יותר מסובך. יש מילות זמן בגרמנית, אם אני אומר, באמצע הנסיעה ברכבת אני אכלתי סנדוויץ'. אז זה תלוי איך אומרים את זה. כי זה יכול להיות שהרכבת נוסעת, הוצאתי את הסנדוויץ' ואכלתי, אבל אם קצת תגיד את זה אחרת, אז הרכבת עצרה, יצאתי, ישבתי על הדשא, גמרתי את הסנדוויץ', חזרתי לרכבת ואז הוא נסע. וזה הכל... אז בעברית אי אפשר לעשות את זה, יש חווה, לא, יש עבר והווה, וזהו. אז זה מאוד לא מצא חן בעיני הרקטור. אז הוא בא אליי ואומר לי, גבי, תראה, אתה תבדוק את זה. אז אמרתי לו, בסדר, תראה, תן לי איזה תקציב, אני יודע, דוקטורנט, או משהו. אז הוא אמר, בסדר, כן? מה שאתה רוצה, העיקר תסדר את זה. טוב. לא, אז אני עדיין צריך... אז מה עושים? מה שצריך לעשות זה ככה. תבדוק את כל הצורות שאתה מוצא, נאמר, באנגלית. תראה איך העניינים מתנהלים. תבנה לוגיקה של זמן שיכולה לבטא את זה. תעשה אותו דבר לעברית, אותה לוגיקה. ותראה את צורות הבאה המתמטיות. מהם התנועות המתמטיות בתוך הלוגיקה שלך? תבדוק כל מקרה ומקרה באנגלית ובעברית, לראות שזה באמת עושה את מה שצריך. המודל שלך עובד. כן? זה כמו בכל מדע אחר. אתה... ועכשיו יש לך שני גושים מתמטיים. תראה, אם העברית היא באמת יותר חלשה מהאנגלית. כן? אז עשיתי את זה. ומה גיליתי? את הדבר הבא. אם יש לך שפה טבעית, שהיא מרשה לעשות את הדבר הבא, כן?
דוב הלך לסופרמרקט וקנה בומבוניירה, ופתח את הבומבוניירה, וראה שזה הכל יבש כבר מלפני 20 שנה, זה היה על המדף, והלך למנהל ואמר לו, מה אתה עושה לי פה? וקיבל שתי בומבוניירות אחרות במקום זה והיה מורשע, וכל זה היה לפני שנה. או, אני אלך ואני אדבר, אז אתה אומר A ו-B, C ו-D, וכל הסיפור הזה, דחוף אותו קדימה או דחוף אותו אחורה. או שתעשה סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור, ואת כל זה תדחוף שוב לשם. אז אם יש לך שפה שיכולה לעשות את התנועות האלה, אז יש לה כושר הבאה מקסימלי. לפי זה יוצא אנגלית, זה כמו עברית, זה כמו סינית, זה כמו כל השפות, כי כל אחד יכול לעשות את זה. וזה שהם יכולים פה, אני יודע מה, באמצע שהיא מבשלת, זובה וכן הלאה, זה סוכר על ההוגה, זה שום דבר. אבל המתמטיקה מוכיחה שכושר ההבאה הוא אותו דבר. יש ספר בהוצאת אוניברסיטה המשודרת על השימוש בזמן בעברית, ויש שם דברים שאין באנגלית. כן? כל מיני, השימוש של העברית התנכית, איך שהם עושים שם. כן? אז כל אחד עם הסוכר שלו, ככה אני מסתכל על זה. אוקיי. אז זו הצורה שאנחנו עובדים. עכשיו, בואו נסתכל בעוד דבר. זה מנגנון עסק. אז עכשיו אני מתמקד לאט לאט לתוך הצורה שאנחנו עובדים כשאנחנו מסתכלים בתלמוד. אז פה יש לי נתונים, ופה אני שואל שאלה מהנתונים האלה ואני רוצה תשובה. כן? עכשיו, לקבל את התשובה אני משתמש במנגנון עסק. אז יש כל מיני מנגנונים. תסתכלו על זה כמשהו מתמטי. כן? מנגנונים שונים זה לוגיקות שונות. כן? אז המנגנון הזה יכול להיות פקיד, או שזה יכול להיות תוכנה. כן? יש מה שנקרא באמטר, שזה פקיד ממשלתי גרמני. אז לא יש מנגנון עסק נורא פשוט. אתה שואל אותו שאלה Q, אם Q כתוב פה במפורש, הוא יגיד כן. זה לא כתוב, הוא יגיד לא. ואם הוא נורא נורא בירוקרט, אז Q יגיד כן, אם רק Q נמצא פה. תיתן לו שני נתונים, כבר הוא לא יגיד שום דבר. כן? ואלה מנגנונים מבחינה מתמטית הם נכונים. אוקיי, אז בואו ניתן לכם דוגמה למנגנון כזה. כן? זה מנגנון שכולנו, כל אלה שנוסעים לחוץ לארץ, אז, או שהולכים לקנות משהו. פה יש לי רשימת טיסות ללונדון, השאלה שאני שואל, האם יש טיסה מחלקת עסקים ללוטו, שזה בצפון לונדון, זה לא הכי גדול, אבל זה גם טוב. אז מה שעושים, אם אתם תוכלו לסוכן נסיעות, הוא יסתכל ברשימה. אם זה ברשימה, הוא יגיד כן, אם זה לא ברשימה, הוא יגיד לא. גמרנו, זה מנגנון נורא פשוט. אוקיי? עכשיו, זה לא מנגנון מתמטי. כי תסתכלו בדוגמה הזאת. המנגנון הוא לא מונוטוני. אם נוספת עוד טיסה על הרשימה, אז קודם הוא אמר לא, עכשיו הוא יגיד כן. ואם הוא אמר כן, ונוסף עוד שיש ערפל בלונדון, אז קודם הוא אמר כן, עכשיו הוא יגיד לא. אז זה יכול לעלות ולרדת, לעלות ולרדת. אחד המאמרים שאני כתבתי על הסוג הזה של הלוגיקה, נתתי לזה אפילו סימון, זה קו אנכי עם גל, כי זה יכול לעלות ולרדת. אוקיי? דרך אגב, השם שלי הוא דוב. אם כותבים את השם הזה ביפנית, בשפה, יש להם שתי שפות, אחת ליפנית ואחת לשמות זרים. אז אם כותבים את השם שלי ביפנית, זה יוצא יחיח שלו. כן? וכשאני הייתי ביפן לפני 20 שנה, הושיבו אותי בבית מלון שיכול לראות את ההר של פוג'י. כי זה, עם שם כזה אי אפשר להושיב בצד השני. אוקיי, אז עכשיו, מה קורה פה? הנה, זה משולש. פה יש לכם זווית 90 מעלות. ואז המנגנון המתמטי יוכיח ש-A גדול מ-B. עכשיו, במנגנון כזה, כמה שאני מוסיף נתונים, זה לא ישנה. כן? ערפל, לא ערפל, הזווית אלפא היא 30 מעלות, זה לא משנה.
אם הוכחתי שאי שונה מבי, גמרנו. זהו. כן? אז זה מנגנון אחר. מסוג אחר. זה מנגנון מונוטומי. אוקיי. עכשיו, כשאדם, אחד הדברים שאני רוצה לעבוד עליו, זה איך מכניסים את כל המנגנונים לביחד. כי חלק, יש קבוצות של חוקרים שהם עובדים רק על סוגים מסוימים של מנגנונים. אז הנה, זאת דוגמה שאני אוהב לתת. לאמא יש בת, בת 15. זה לא בעל, זה באנגליה נגיד. אז, היא, אז לה יש חדר שלה, אז יום אחד היא נכנסת לחדר, פותחת את הדלת, ויש שם בלגן שלם. זה גם אוקיי. אז בלגן שלם. אז מיד היא חושבת, מה קרה? המנגנון הראשון שלה זה neural net. זה כמו שאני מכיר פנים של בן אדם. כן? ויש יש אנשים שעוסקים בזה, בהכרת, כן? זה המון אנשים עוסקים בזה. כן? אז אני מקבל רושם מיידי. אבל אצלה, תוך עשירית השנייה, היא גם מתחילה לחשוב. מאיפה בא בלגן? מה קרה? אולי רבה עם החבר שלה? אולי בהיריון? אולי, כן, מה יכול להיות? אז היא חושבת, לא, אבל היא כן מסודרת. לא יכול להיות שהיא נכשלה בבחינות, לא יכול, אז היא כל הזמן חושבת וזה הולך מהר מאוד. אז פה אנחנו עושים מנגנון מהסוג הקודם. יש נתונים ואנחנו עושים common sense ומנסים להבין מה קורה. כן? ואז היא מסתכלת עוד קצת ורואה שמדף הספרים התמוטט. שמה עוד ועוד ועוד ספרים על המדף וזה הכל התמוטט. הספרים עפו ועשו בלגן. כן? אז מה שקרה כאן זה שלושה מנגנונים. אחד זה של הראייה, השני זה המנגנון. מה יכול היה לגרום לזה? זה אינדוקציה. אבדוקציה, כן? איזה הנחות יכולים להעביר את הנתונים האלה? ואחרי זה אפילו עשתה קצת פיזיקה לראות שהספרים עפו לכיוונים הנכונים וזה באמת גרם לזה. אם היו לה 12 בנות ו-11 פעמים נכנסה לכל בת וזה גם הספרים האלה, אז כבר היא הייתה יכולה להכיר מיד, בלי לעשות חישוב איך הספר עף, מיד מהתמונה היא הייתה יכולה להגיד, להשתמש במנגנון של neural nets ולהגיד כן, שהספרים נפלו. אוקיי. אז אנחנו עכשיו נמצאים במצב שיש לנו כמה מנגנונים. אתה יכול לתת קצת לוגיקה לאוצר, היה עוזר. טוב, אני אשתדל. כן? שיש לי כמה מנגנונים, איך הם עובדים ביחד? כי כשאנחנו נכנסים לתלמוד ומנסים למדל מה קורה שם, אז כל מיני דברים קורים, אז צריך להבין איך שזה עובד. אוקיי, אז הנה, מה קורה שיש ויכוח? ויכוח זה פירושו שאני אומר משהו ומתקיפים אותי ואני עונה וכן הלאה. אז יש לי פה את הנתונים דלתא, ויש לי איזשהו מנגנון, נקרא לו מיו, שעונה לשאלה. הוא איקס, איקס זה או שכן או שלא או תיקו, אני לא יודע. אוקיי? אז איך אפשר להתקיף מערך כזה? כן? איך מתקיפים מערך כזה? שתי דרכים עיקריות. או שאני מתקיף את המנגנון עצמו, ואני אומר, לא ככה, אתה לא משתמש בצורה הנכונה. כן? יש הרבה דוגמאות כאלה. למשל, אם אתה הולך לבית מרקחת, ואתה שואל, יש לך אנדין, ניורופן, אני לא יודע אם מוכרים את זה פה, ניורופן. כן? אז מה עושה בן אדם? הוא הולך משתכל על המדף, אם הוא לא מוצא אותו, אז הוא יגיד לא. זה המנגנון של הטיסות. לא מצאתי, אז אני אומר לא. אבל יכול להיות שאתה חושב שזה לא המנגנון הנכון. למה? כי אם הוא עובד חדש, ונראה שהיא או הוא לא בטוח בעצמו, אז אתה חושב שזה לא המנגנון הנכון. אז אתה יכול להגיד, לך תבדוק במחסן, כן?
שמשהו לא בסדר, אז אתה מתקיף את המנגנון, אולי תקבל תשובה יותר טובה. כן? והשני זה, אתה מוסיף או מוריד נתונים. כן? אתה הולך לספרי, אומר, אין לנו את הספר הזה. אז אמרתי, תסתכל, האם זה, כן? אולי יש עוד איזה רשימה שאתה לא הסתכלת או משהו. כן? אז אתה מוסיף נתונים. אז אלה הן שתי הצורות העיקריות. עכשיו בואו נראה מה קורה כשיש ביקורה. כן? אנחנו כמעט בסוף. איך המהירות שלי? יותר מדי מהיר או בסדר? כן? השיעור הראשון שלי בבר אילן, הייתי פה אסיסטנט, לא, זה היה באוניברסיטה העברית. אחרי הדוקטורט הייתי מדריך ונתנו לי ללמד תורת הקבוצות, אני לא זוכר למי. אז ביום הראשון תמיד יש בלגן באיזה חדר ללכת וכדן. אז מצאתי את החדר, היו שם החבר'ה יושבים, ואני התחלתי לדבר על איך מגדירים קבוצה וכדן. דיברתי חצי שעה, ואחרי זה החלטתי, צריך לשאול אותם אם הם מבינים או לא. אז פניתי עליהם ואמרתי, האם אתם מבינים, האם זה ברור, אני הולך מהר, לאט? אז אמרו לי, לא חשוב, אנחנו לא מההרצאה הזאת, אנחנו רק יושבים. אז זה השיעור הראשון שלי. אוקיי, אז פה, אז הנה, יש לנו כאן מערך התקפתי. על סמך הנתונים דלתא 0, שזה שב, שואלים את Q, מקבלים תשובה X0. אחרי זה בא מישהו ומוסיף נתונים, או מתקיף, כן? אז יש בדלתא 1 מקבלים X1, וככה זה נמשך, דלתא N, XN, ופה כל הזמן זה עוד ועוד נתונים, כן? למשל, אני יש הסוגיה עם הקל בחומר הכי ארוכה, שזה האם חופה יכולה לעשות קידושים, כן? אז יש נתונים, אחרי זה בא עוד אחד, מוסיף עוד נתונים, הרי ביעה זה ככה, ויותר ויותר, ותמיד התשובה היא משתנה. אוקיי? אז זה, פה יש מערך כזה. אז כשמסתכלים על זה, זה כל מה שיש לנו, אני לא יודע מה המנגנון. אז מה זה אומר שאני ממדל? זה אומר שאני מחפש מנגנון שיסביר את זה. כמו שעשינו עם המקרה של של השימוש בזמן, כן? הנתונים, למשל באנגלית, אם אני אומר, אני במסיבה, או שעכשיו, כן? עכשיו, הנשיא הגיע בזמן, זה בסדר. אז נניח שהוא לא הגיע, וחמש דקות לפני ההתחלה אני שואל, איפה הנשיא? אז באנגלית אתם תגידו, he said he will come, הוא אמר שהוא יבוא. אבל אחרי שהתחלנו, אם הוא לא הופיע, אז אתה אומר, he said, he would come. ה-will קופץ מעבר לאיפה שאנחנו נמצאים, ה-would קופץ לפני זה. אז אם אני נותן מודל, הוא צריך להסביר את כל הדברים האלה. בלי יוצא מהכלל. יש, למשל, אני אומר בשפה, כי אני לא יכול פה להיכנס לסוגיה, זה הרצאה הבאה. אז אם אני אומר, the day after tomorrow, שר האוצר will deny that he agreed the day before. זה בסדר, כן? זה מאוד רגיל פה, אני רואה ש... אבל אני לא יכול להגיד, the day after tomorrow, שר האוצר יגיד שהe did not agree tomorrow. כי יש פה שינוי כיוון, אני כל הזמן הולך ככה, כן? הולך ככה, אני רוצה לחזור, אז, לא, אז אני לא יכול לחזור מכאן, אני צריך לחזור משם, כן? אז כל הדברים, המודל צריך להסביר הכל בלי יוצא מהכלל. אז פה אנחנו מסתכלים מה המנגנון, והמנגנון צריך להסביר כל נקודה ונקודה, כן? למה זה נותן את זה כאן מזה? למה זה נותן את השני, את השלישי? כל אחד מהם אתה עוקב אחרי הסוגיה וזה מסביר הכל. אוקיי? עכשיו, אז זה בערך אני גמרתי, אני רק רוצה להסביר עכשיו מה קורה. מה אנחנו מוצאים? אנחנו מגלים מנגנונים. ואלה מסוג המנגנונים שמשתמשים בהם בבניית רובוטים וכן הלאה. ומה מצאנו בתלמוד? שיש מנגנונים שהם כבר שם ושהם חדשים לגמרי לעולם החיצוני.
כן? ויש קבוצות של אנשים שמשתמשים במנגנונים אחרים, ולנו יש פה עוד מנגנון שמסביר לא רק את זה, אלא גם אפשר לעשות ייצוא. כן? אז מה עשינו? הספר... לתת סקירה של הספרים? אוקיי. אז זה ייקח לנו כמה שנים, ויהיו איזה 15 ספרים, אולי יותר, ועוברים באופן שיטתי. תודה רבה לפרופסור גבאי. אני רוצה להזמין עכשיו את הרב דוקטור מיכאל אברהם להציג את המחקר ואת היישום שלו בסוגיה תלמודית בכלל. להציג אותך? הרב דוקטור מיכאל אברהם, כמו שכבר שמענו מפרופסור קווה, ההכשרה האקדמית שלו הוא כפיזיקאי, ולמרות שהוא בחר לא ללכת למחלקה לפיזיקה, לעשות שם קריירה, כמו שזה נאמר, עדיין יש סיכוי די טוב שהוא יעשה תיקון עולם די גדול גם בלימוד תורה, בדברים האלה ובדברים אחרים. אפשר לתקן את העולם גם בתורה, לא רק בפיזיקה.